הריקוד הבא שלנו, הורה מיכל, ריקוד של ספי אביב. הריקוד חובר לזכרה של בחורה בשם מיכל, שרקדה אצל ספי באחת הלהקות בגליל. אנחנו מתחילים ברגל ימין, בארבעה צעדי ריצה לפנים, ימין, שתיים, שלוש, ארבעה, ובשני דילוגים עושים סיבוב שמאלה, אבל מתקדמים בכיוון ההתקדמות. חוזר, שתיים, שלוש, ארבע, דילוג ודילוג. ההמשך, שני דילוגים לפנים, ימין ושמאל, ושני דילוגים בסיכול עם מחיית כף, ימין ושמאל, ועל שתי צעדות חילוף לאחור, ימין ושמאל, וסיבוב אחורנית בארבעה צעדים, וזה חוזר שני, דילוג, דילוג, והופ, והופ, חילוף, חילוף, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, ומוכנים לכניסה פנימה, לחלק השני, בואו נתחיל ביחד, ימין, החל, ורוט, שתיים, שלוש, ארבע, והופ, ושוב, ורוט, שתיים, שלוש, ארבע, הופ, שני דילוגים קדימה, ימין ושמאל, מחיות, חילוף אחורה, ימין ושמאל, סיבוב, הופ, חוזר שנית, וימין ושמאל, והופ, והופ, חילוף, ימין ושמאל, סיבוב פנים למרכז. חלק השני, הנפת ימין פנימה עם העקב, ימין ושמאל, ימין ושמאל, סיבוב ימינה בשלושה צעדים ושהייה, ושמאלה בשלושה צעדים ושהייה. ואז יוצאים החוצה כלפי מרכז המעגל, על ימין, שמאל, על ימין, שמאל, על ימין, ארבע פעמים, הופ, וסיבוב ימינה, כמו בפנים שעשינו עם שהייה, ושמאלה, ומתחיל הכל מההתחלה. בואו נעשה את הכניסה פנימה, עקב ימין, החל, וימין, ושמאל, ימין, סיבוב ימינה, אחת, ועצור שמאלה, ולאחור, וענף שמאל, הופ, הופ, והופ, סיבוב ימין, השתיים, שלוש, והכל מההתחלה עם המוזיקה בבקשה. Hold on.